שלום לקהל היקר, תודה להשם שאנחנו מתחילים את החומש השלישי עם הפטרותיו. סיימנו בראשית שמות בשבוע שעבר ועכשיו אנחנו מתחילים הפטרות של ספר ויקרא, English to follow. ואני רוצה, מיכאל דושינסקי, לברך את כולם שעוקבים אחריי ולהודות לקדוש ברוך הוא שהביאני יד הלום וגם עוזר לי להמשיך הלאה. אני רוצה להגיד לכם שבהפטרה הזאת יש משהו מאוד מיוחד. היא מתחילה בפסוק כף א', עמזו יצרתי לי תהילתי יספרו, בישעיהו מ"ג פסוק כף א', ומסיימת בפסוק נפלא בפרק מ"ד שכל כך מתאים לתקופתנו. והפסוק הוא בפרק מ"ד פסוק כף ג', רונו שמיים כי עשה אדוני, הריו תחתיות ארץ, פיצחו ערים רינה, יער וכל עצבו, כי גאל אדוני יעקב ובישראל יתפאר. אני אשיר לכם איך שרנו במקהלת בילו לפני 70 שנה, בניצוחו של ובחיבור המוסיקה של רב שלמה רביץ, שהיה מנצח מקהלות וקומפוזיטור עצום שחיבר אלפי חלקים של התפילה, והרבה פעמים בכל שבת כמעט היה עושה לנו שירה מיוחדת מהפסוקים של ההפטרה. וכאן אנחנו שרנו גם כן את הפסוק הזה שאני עוד מעט אשיר אותו. My dear friends, I want to thank Hashem that brought me to, up to today, that I continue the third Chumash after I finished בעזרתו, with his help, חומש, the first books of Moses, first Genesis and Exodus, and now the third one, which is Vayikra, the middle one, which is the top, בראשית שמות from here, במדבר דברים there, Genesis, Exodus from here, and there, במדבר, Numbers, and Deuteronomy, and in the middle, in the top of the pyramid, stands Vayikra, the main Chumash, and this is the Korbanot, sacrifices, offerings, not good translation, because in Hebrew, Korban is something which brings you close, Karov, close to Hashem, you bring something from yourself, from your money, that you buy, either it is from animal, or from birds, or even from solid, from some flower which you bring as an offering to Hashem, according to the how much you have in your pocket, all is accepted in the temple. And this is the beginning of the parashot. But the Nevi'im, the prophets, are talking differently about the sacrifices. They are not opposing the sacrifices, but they just reminding us all the time that the sacrifices which you bring and the offerings is not just to automatically get you from your sins, but only if you yourself make tshuva. And this is why when you put your hands on the korban, you have to say a vidui, a confession, otherwise the korban is not catching. And to really understand that you are really asking Hashem for atonement. אני הרחבתי קצת, I'm sorry, I came out a little bit with explanations about what is korbanot, what are sacrifices, but I want to say something about this special haftarah. It starts in chapter 43, in verse 21, which says, Ronusha, amzu yatzarti li tehilat tzaperu, tehilati yasaperu. These people have I formed for myself. They shall relate my praise. And it ends with a pasuk in the next chapter, which says, Ronu shamayim ki asa Adonai, etc. Sing, O heavens, for the Lord, for the Eternal has done it. Shout, you lower parts of the earth. Break forth into singing, you mountains. O forest, and every tree in it. For the Lord, for Hashem, has redeemed Jacob and glorified himself
in Israel, Israel. In the choir, when I was a little kid in Tel Aviv, the holy city, we sing in the choir of Bilu with the conducting of Shlomo Ravitz, and later with of blessed memory, and later with, may God long his life, Yossi Malovani, the great cantor, and we were singing as follows. Ronu shamayim ki asa Adonai hariu tachtiyot aretz pitzchu harim rinna ya'ar vechol etzbo. Ronu shamayim ki asa Adonai hariu tachtiyot aretz pitzchu harim rinna ya'ar vechol etzbo. כי גאל השם יעקב ובישראל יתפאר, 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 כי גאל השם יעקב וישראל יתפאר. And now we go to the reading of the Haftarah. עמזו יצרתי לי. I will read it in the Ta'amim of Western Europe, Central and Western Europe. עמזו יצרתי לי, תהילתי יספרו, ולא אותי קראת יעקב, כי יגעת בי ישראל. לא הבאת לי שי עולותיך וזבחיך, לא כיבדתני, לא העבדתיך במנחה, ולא הוגעתיך בלבונה, לא קנית לי וכסף קנה, וחלב זבחיך לא הרוויתני, אך העבדתני בחטאותיך, הוגעתני בעוונותיך. אנוכי אנוכי הוא מוחה פשעיך, למעני וחטאותיך לא אזכור, הזכירני משפטה יחד, ספר אתה למען תצדק, אביך הראשון חטא ומליציך פשעו בי, ואחלל שרי קודש ואתנה לחרם יעקב וישראל לגידופים. ועתה שמע יעקב עבדי וישראל בחרתי בו, כה אמר אדוני עושך ויוצרך מבטן יעזרך, אל תירא עבדי יעקב וישורון בחרתי בו, כי אצוק מים על צמא ונוזלים על יבשה, אצוק רוחי על זרעך וברכתי על צאצאיך, וצמחו בבין חציר כערבים על יבלי מים. זה יאמר לאדוני אני, וזה יקרא ושם יעקב, וזה יכתוב ידו לאדוני, ובשם ישראל יכנה. כה אמר אדוני מלך ישראל וגואלו, אדוני צבאות, אני ראשון ואני אחרון, ומבלעדיי אין אלוהים, ומחמוני יקרא ויגידיה ויערכיה לי, מסומי עם עולם ואותיות
ואשר תבונה יגידו למו, אל תפחדו ואל תרהו, הלא מאז ישמעתיך והגדתי ואתם עידי, היש אלוה מבל עדי ואין צור בל ידעתי. יוצרי פסל כולם תוהו וחמודיהם בל יועילו, ועידיהם הימה בל יראו ובל ידעו למען יבושו. מי יצר אל ופסל נסך לבלתי הועיל, הן כל חבריו יבושו וחרשים הימה מי אדם יתקבצו כולם, יעמודו יפחדו יבושו יחד. חרש ברזל מעצד ופעל בפחם ובמקבות יצרהו ויפעלהו בזרוע כוחו, גם רעב ואין כוח לא שת מים ויעף. חרש עצים נטע קו, יתערהו וסרד יעשהו במקצועות ובמחוגה יתוארהו, ויעשהו כתבנית איש כתפארת אדם לשבת בית לכרות לו ארזים, ויקח תרזה ואלון ויאמץ לו בעצי יער, נטע אורן וגשם יגדל, והיה לאדם לבער ויקח מהם ויחום, אף יסיק ואף לחם, אף יפעל אל וישתחו, עשהו פסל ויסגוד למו, חציו שרף במואש, על חציו בשר יאכל, יצלה צלי ויסבע, אף יחום ויאמר האח, חמותי ראיתי אור, ושאר איתו לאל עשה לפסלו, יסגוד לו וישתחו ויתפלל אליו ויאמר הצילני כי אלי אתה. לא ידעו ולא יבינו כי תח מראות עיניהם מהשכיל ליבותם, ולא ישיב אל ליבו ולא דעת ולא תבונה לאמור, חציו שרפתי ומואש ואף אפיתי על גחליו לחם אצלי בשר ואוכל, ויתרו לתועבה אעשה לבול עץ אסגוד. רואה איפר לב הוטל היטהו, ולא יציל את נפשו ולא יאמר, הלא שקר במיני. זכור אלה יעקב וישראל כי עבדי אתה, יצרתיך עבד לי אתה, ישראל לא תנשני, מחיתיך עב פשעיך וכענן חטאותיך, שובה אליי כי גאלתיך. רונו שמיים כי עשה אדוני, הריעו תחתיות ארץ, פיצחו הרים רינה, יער וכל עץ בו, כי גאל אדוני יעקב, ובישראל יתפאר. שבת שלום. Thank you very much. תודה רבה לכולם.
רק כל טוב, ניסן שמח, פסח שמח, happy ניסן and פרילכן פסח.